היי בן יהודה, קרוספיט פנדה, 21 לשמיני. לא, הרפא היית כבר. אריאל קורנפלד, יאללה. טוב, יאללה, נתחיל במדידות של השאטלרן. כל ריבוע רצפה זה מטר, סטנדרטי. רגע. תתחילי מההתחלה ותספרי את הקוביות. מטר. אוקיי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. עכשיו וחצי. אני אעבור את הקו הבירור ואז זהו. הכל טוב. הלאה. יאללה. עכשיו, המשקל. קרוספיט פנדה, אין להם עמותות שמסתובבים ב-20. לכן אני מראה פה מאות נשים ליד מאות גברים. לראות את ההבדלים, זה מאות גברים, זה נשים. תראי מלמעלה, שיראו את כל האורך. הבדל. אוקיי, יש פה 50 קילו, אז 15 סוגרים, אז 20 קילו מות, 15 בסוגרים. המוט השני גם מול 15, רואים שהוא יותר ארוך. זה מוט יותר הרבה, מוט 20 עם סוגרים. ניתן פה על המוט כרגע 5, 2 של 20. אחר כך אנחנו נראה את זה, חצי קילו. בסדר. זה המתח, אין עליו טייפ. יש פה עוד פלטות להטענה. תראה את האוריות שלך. מה? אוריות תראה, אין חורים וזהו. סבבה. איפה לשים לך את הטלפון שיהיה לך שמה? בריג? טוב, תגיד מתי להפעיל. אנחנו הולכים לעשות חימום אחד כללי, ואז ניכנס לחימום... אתה מתחיל מתחת למתח. תגיד מתי להפעיל. עכשיו טיפה נעים בדופק קצת בנוחיות. אנחנו ניכנס לדקה אחת של זהו. 7, 5. חזרת אליי. זה 10 חזרות. זהו, זה 10 שניות. שנייה, אני צריכה ביחד ללחוץ רגע. חזרות. 2, 3, 6, 7, עוד 5, 1, 2, 3, עוד 2, עוד אחד אחרון. יופי, 16 ברביל. רגוע, רגוע, לנשום. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, עוד 8,
9, 10, עוד 6, 11, 12, 13, עוד 3, 14, עוד 2, עוד 1. יאללה, 20 טוסט עובר, 2 דקות עברו. כמעט. יאללה, עכשיו עברו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, עוד 5. תודה. 1, 2, 3, עוד 2, עוד 1. יאללה, 12 טרסטרים. 3 דקות עברו, מעל 3 דקות, קדימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, עוד 6, 7. יאללה. 8, 9, 10, עוד 2, עוד 1. יאללה. תתחיל. 16 ורפיז. 4 דקות עברו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, עוד 10, 7, 8, 9, 10, עוד 6, 11, 5 דקות עברו, קדימה. 12, יאללה. 13, עוד 3 חזרות. 14, 15, עוד 1, קדימה. יאללה, 20 צ'סט עובר. 5.5 דקות. יאללה, יאללה, עלה, נו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 דקות, קדימה. 11, 12, 13, 14, 15,
עוד 5. אחת, 2, 3, 4, עוד 1. זהו. יאללה, 12 טרסטרים. להתחיל, נו. אחת, 2, 3, 4, 5, 6, 7. יאללה, 7. עוד 5, נו. 8, 9, 10, עוד 2. עוד 1. זהו. 7.5 דקות עברו. יאללה, תתחיל את הברפיס. תתחיל, פשוט תיפול. יאללה, תתבכיין אחרי זה, יאללה. 1. ליפול מהר יותר. 2. יאללה, קום, אני לא מוכנה לזה, נו. 3. 8 דקות עברו. עוד 4 דקות לסוף האימון. 4. חייב להגביר קצב. 5. יאללה. 6, כדי שיהיה לך זמן לנוח, קדימה. 7. 8, עוד 8. 9. 10, עוד 6. קדימה, תסיים עם זה ולא יהיה יותר ברפיס. 7. 'איבדתי ספירה. וואי, איבדתי ספירה. ספרת? יופי. 9 דקות. יאללה, זה נשאר עוד קצת זמן, נו, תסיים את זה. פחות מ3 דקות לסוף האימון. 1, 2, 3, 4, 5, 2.5 דקות. יאללה, נו. 6, 7, 8, 9, 10. פחות מ2 דקות לאימון. יאללה, עוד 10 חזרות, איתי. יאללה, איתי. יאללה, אתה חייב לסיים את זה, נו. יאללה, איתי, תרד מה-12. 1.5 דקות. 11, 12, 13, 14, 15, 16, יופי. 17, עוד 3. 18, 19, עוד 1. 10:51. שימו לב, אנחנו מתחילים לאמצע השופט גם זקוף וישר, אני מפנה דרך בעזרת הברכיים, משלים אקסטנשן באגן ברכיים מולו, ואותו דבר לירידה, מפנה דרך עם הברכיים, ואז זקוף, חוזר ישר. יש פה משחק יחסית יעיל עם הברכיים, כל זמן הפעילות דרך הזה גורם לנו להשתמש הרבה בירך הקדמי.
שימו לב טוב שאני במקומכם הייתי מוסיף שני סטים של שביעיות ונגיד שביעייה, הנה יש לך משקיעת כבדה עם 80 עמידות, אני רוצה שביעייה עם 40, מעל שביעייה או שביעייה עם 60, רק אז עושה סט ראשון כבד, 50 או 80. לדוגמה, רק מספר. בואו נצא דרך. מצלמה, נו! שיט, שכחתי. חמש, 4, 2, 1, גו. 1, שיט. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. זמן טוב. 26. יאללה, מהר. אוי, מה? 26. 27. יאללה, יאללה. 28, עוד 2 כאלה. יאללה, נו. 29, עוד 1, נו. יאללה. פחות מדקה. לגעת, לגעת. מה קרה שם? מה, התכווצות?
בתאומים! פאק! יואו! פאק! מה, אני מרגישה את זה. זה מה שאתה עושה? יואו. לא יודעת. דין, מה עשית? יואו. אם זה התכנסות, זה ממש כאילו... אם זה קרע... התכנסות? לא, זה ממש ככה כאילו גלים. כן. יואו. צריך לכוון את המקום פה. שתביא אותו. עשי לו. אז רואים את זה גם ממש, איתי. כן, זה. לא חזק, לא יכול להיות חזק, רק שתפשף. לחמם את כל האזור, כל היד, אביב, כל היד. כן. מהר יותר, נו! אבל לא ללחוץ. רק לעבור על. לא. איתי, תירגע. זהו, לא? השתחרר, לא? לא. תמשיכי עד שאני הולך לעצור. פאק. איזה זין. בסדר, זה שטויות. לא אכלתי מספיק, לא יודע מה. הכל בסדר. קרסון, לקחתי אתמול מהקריאטין. איתי, הכל טוב. זה לא הרפאי. לא, אני לא יכול למתוח את זה. בסדר, אז לא נעשה את נראה זה. שנגמר הסיפור. תמשיכי, נו. אני עושה, איתי, תירגע. לא, את לא מבינה מה זה. טוב, הלך. רגע, שאני קצת מנסה לקבץ השריר, הוא פשוט נתפס. בכל מקרה, אתה לא סיימת את החלק הזה. נשאר לך עוד אחד ולא בסדר. סיימת. שים את השחזרות. זה מה שזה. מה, אתה הולך לנסות להרים את המשקל? לא, קוד זה לא... נרגע לגמרי, אני לא ארים כלום. אני פצע. תגידי מה לעשות. פשוט אני בפריים. מה אתה הולך לעשות? כמה זמן נשאר לי? עברו 19 דקות. זאת אומרת שנשאר לי 8 דקות. לא. נשאר לך 6 דקות. עד 27, לא? לא, עד 25. 5, 6 דקות. תחליט מה אתה רוצה. אני אמרתי לך. אם אני אגיד שאני יכול להגיד. אם לא, אז לא. איזה טעות הייתה הריצה עצמה. פחות 27, 20, 10. פחות מ5 דקות. מה? קצת פחות מ5 דקות. כן. אני אעשה עם זה קומפלקס, כאילו אני אנסה... זה ישתחרר לך? תנסה לעשות רגע עם ה-50 קילו. תנסה רק להרים אותו לקלין. לא, מה זה שאני עדיף. ואז מזה אני אקפוץ למשקל הזה, לא. עדיף פשוט לצפות זה. טוב.
קשה. שלוש דקות, פחות מ3 דקות. מה? פחות מ3 דקות נשאר? 2:45. 2:45. 2.5 דקות. מה אתה עושים 20 וזהו? כן. שתי דקות. מתי אתה נכנס? זה הכניסה האחרונה שלך? אבל בוא ננסה לעשות אותה. דקה וחצי. קילו. 121 קילו. אחר כך נראה את זה. לצלם את הרמות. רגע, סוגרים. 10 20 20 חצי קילו. ראיתי. 20 סוגרים. פעם שלא הספקתי ללכת השדרן האחרון. נורא, יאללה. 10 20 אם הייתי נחוש, היית עוזר איתי, הייתי עוזר. 20 חצי. זהו. עוד משהו צריך להראות? לא, הכל הראינו בהתחלה. תעמוד על זה גם הראינו. זהו. טוב, זהו, אני סוגרת. ביי.